אני דורי מנור, משורר, עורך שירה, מתרגם. בחרתי מתוך פרויקט בן יהודה את אחד השירים הצרפתיים האהובים ביותר. שיר של המשורר פול ורלן, מן המחצית השנייה של המאה ה-19. שיר שכמעט כל צרפתי משכיל יודע בעל פה. ובצדק, שיר כל כך מוזיקלי, כל כך מתנגן, כל כך מופלא ביופיו. הוא מתחיל במילים Les sanglots longs des violons de l'automne blessent mon cœur d'une longueur monotone. והנה כאן בתרגום היפהפה של ז'בוטינסקי. שיר סתיו. בנהי ממרור, הומה כינור, טבת פרוע, ואל הלב חודר כאב וגעגוע. שעון נפעם, ליבי נדהם, פניי יחבר. ובדמעות אזכור שעות אשר עבר. ואז יטיל בלא שביל אותי השר, יישא יגלה כמו עלה שמת ביער.